הבא לעוד 2 מינויים ששמו לנו נו, איך קוראים לזה? ללייב, כן, ולא עשיתי היום סרטון של הלייב ושל הלייב לא עשיתי את הסרטון של האיבנטים, אני מצטער, זה לא נותן לי לעלות, אני אנסה לעלות, כן, אני יכול לעשות ביום שבת הבאה, אם נגיע ל50 מנויים, אנחנו חייבים להגיע ל50 מנויים ביום שבת הבאה, ואנחנו נוכל לעשות ממשתמש אחד, משתמש אחד גרוע גרדן ומשתמש אחר סטייל הבריינרוט. כן, אז רגע, במה אתם הייתם רוצים לצפות? בגרוע גרדן או בסטייל הבריינרוט? כי בגרוע גרדן אני מרוויח דברים, בסטייל הבריינרוט אני פחות, אבל כן, אני מרוויח דברים, אני מרוויח הרבה מאוד דברים. תודה על שאתם סבים, מעריך, לא מובן מאליו, תודה רבה. אתם יכולים בסרטון הזה בבקשה לשלוח לי את השמות שלכם, אנחנו נעתיק את זה ונוכל לשחק ביחד, גם בלייב וגם לא בלייב, אנחנו נעשה סרטונים ביחד, אנחנו נשחק 99 ימים, אנחנו נשחק את כל הדברים, כל המשחקים הכי פופולריים, אנחנו נשחק את זה ככה, אני אגיד את זה. וכן, באמת לא מובן מאליו, אנחנו חייבים להגיע ליום שבת הבאה, בבקשה, 50 מנויים, אם אתם רוצים לראות לייב, אמיתי מפוצץ, הולך להיות לנו שם מעל לייקים, למרות שאני יוטיובר מתחיל, והולך להיות מעל לייקים, אני מבטיח לכם. הלייב הזה ג'נדל ואדמין מתחרים על מה? על סטון, אבל שנייה רגע. אז כן, ג'נדל ואדמין סוג של בריב. אני אומר ג'נדל מנצח, לא בגלל שהוא נאהב גרוע גרדן. בוא נגיד המשחק הזה, יש לו כמעט טריליון אנשים שצחקים, וברור יש 100 ביליון, אז זה הפרש של 900 ביליון. אתם מבינים? כמעט טריליון. אז ג'נדל הוא יוטיובר שהרוויח הרבה מאוד כסף, רק אומר לכם, הוא הרוויח מעל 10 מיליון שקל, כי כל דבר שקונים במשחק, הוא מקבל את הרובקס, אבל הוא יכול לקבל או רובקס או כסף. אז הוא הפך את זה לכסף והוא מקבל את כל הכסף. אני חושב שאדמין גם הרבה קונים ממנו, הרבה קונים ממנו את הכפול 4, והוא עושה את זה ממש יקר, לא יודע למה, וזה לא יפה. סיב, בגרוע גרדן, סיב. רק ריינבו, 40 רובקס, בואנה זה כלום, סיב ריינבו, זה 0.5 סיכויים שזה יצא בשופ. זה כלום, והיה היום איבנט מפתיע בגרוע גרדן, וגם בסטייל הבריינרוט, הוציאו דמויות חדשים גם בגרוע גרדן, וגם בסטייל הבריינרוט. אז איזה לייב אתם רוצים? תגידו לי, איזה לייב? של גרוע גרדן או של סטייל הבריינרוט? באמת, תודה. 50 מנויים ליום שבת. אם נגיע זה יהיה טוב. יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.